שאלות מהקהל, תמיר פרץ. מר מופז, קודם כל שלום. לאור הפילוג, שאף אחד לא יודע אם הוא עדיין הסתיים או שהוא מתמשך, במפלגת קדימה, ישנם רבים שזולגים למפלגות אחרות, לרבות מפלגת יש עתיד של יאיר לפיד. יש בכוונתך איזשהו מהלך, איזושהי אסטרטגיה להחזיר את המתפקדים לקדימה, או שמבחינתך זה כבר עבוד? מי שהלך, לא חוזר. לבית. ראשית, ההחלטה של אנשי קדימה, בעיניי, של מרביתם, קשה לבדוק את זה היום באופן אישי, רוב המתפקדים של קדימה, יש הבדל בין המתפקדים לבין המצביעים, מי שהצביע בבחירות הכלליות. רוב המתפקדים של קדימה נמצאים בקדימה. אני יכול לומר את זה על סמך המפגשים האחרונים, על סמך העובדה שאני מסתובב. במיוחד בפגרה הזאת יצא לי להיות בכ-20 רשויות במדינת ישראל, שזה רשויות שראשי הרשויות הם של קדימה, לגעת באנשים. מרבית המתפקדים נמצאים שם, לקדימה יש כ-100,000 מתפקדים, מרביתם נמצאים בשירות קדימה. אני יכול לעקוב באופן אישי אם יש כאלה שבחרו לעבור למפלגה כזאת או אחרת. לגבי המצביעים, נדע ביום הבחירות, אפשר לדעת היום, עושים סקרים. בסקרים אנחנו היום פחות מ-28, אנחנו בסביבות 10 ואולי פחות. אבל אני חושב שעדיין הסקרים האלה לא מבטאים באמת אווירת בחירות ואלטרנטיבה שלטונית מול נתניהו. כי זה יתחדד, זה יראה אחרת. ובאשר לחברי הכנסת, התחושה הזאת של הפילוג הייתה עם סיום מושב הקיץ. אני יכול לומר לכם שבחודשים האחרונים, בחודשיים האחרונים של הפגרה ולקראת מושב החורף, אני חש תחושת אחדות מחודשת.